אז נעים מאוד, אני קרן, מנהלת של הלל באוניברסיטת תל אביב. הלל באוניברסיטת תל אביב זה חלק מארגון הלל העולמי, שהוא ארגון הסטודנטים היהודיים הגדול והוותיק בעולם, קם לפני כמעט 100 שנים ופועל היום במעל 550 מרכזים ברחבי העולם. כשהמטרה של הלל זה לייצר פלטפורמות חינוכיות לסטודנטים סביב הנושא של הסיפור היהודי. וזה מה שאנחנו גם עושים כאן היום. אנחנו נמצאים בבית התפוצות, מוזיאון העם היהודי, שגם בית התפוצות נושא את הדגל ולספר סיפור. ולספר סיפור שמורכב מפאזל רחב של סיפורים, שמלקטים סיפורים של זהויות יהודיות שונות מרחבי העולם. ואנחנו מתכנסים היום בערב יום השואה, ערב יום הזיכרון לשואה ולגבורה, במסגרת פרויקט זיכרון בסלון, שמתקיים היום ובשבוע האחרון ובשבוע הקרוב במגוון רחב של סלונים ואולמות ברחבי הארץ וברחבי העולם, לציין את היום המיוחד הזה. ככה, מהלך הערב אנחנו נפתח בקטע אומנותי כדי להיכנס לאווירה. אנחנו נזמין אחר כך את מר שמואל רוזנברג לשתף איתנו את הסיפור שלו, כשבחלק האחרון אנחנו נאפשר שאלות מהקהל, ואחר מכן, אחר חלק באולם, מי שירצה ישתתף, יצטרף אלינו למעגלי שיח שיתקיימו ממש פה מחוץ לאולם, בהנחיה של סטודנטים שלנו, של הלל. קצת לדבר על החוויה בשעה הקרובה ועל האחריות שלנו להעביר את הסיפור הזה לדורות הבאים. אז תודה לכל המשתתפים, יש לנו כאן סטודנטים שמתנדבים בכל מיני כובעים, כמובן תודה לשמואל, אני יודע גם בסוף ולמשפחה, ותודה לכולכם שבאתם להשתתף איתנו היום. אז שירן, אני אשמח שתעלי לבמה, שירן ודניאל. Yeah.
ערב טוב לכולם. הייתי מבקש מהקהל לקום דומייה לדקה לזכר הנרצחים לא השלמתי את המשפט, אפשר לשבת. שנשרפו, שנרצחו, ועוד ועוד ועוד. אני פשוט קצת מתרגש שאני צריך לזכר. אתם יכולים לשבת. שמי שמואל רוזנברג, נולדתי עיירה שהיו 1,200 איש יהודים ואיזה 800 לא יהודים, גויים, פולנים, בלרוסים, שהעיירה נקראת בשם פורוס זגורוצקי על יד פינסק. אזור פינסק היה ידוע שהרבה אנשים ידועים שהקימו כמעט את המדינה, אם תתחילו מבן גוריון וגולדה ומאיר, גולדה מאיר ולוי אשכול וספיר ומשה שרת, אז כל אלו מאזור שלנו. באזור פינסק היו קרוב לאיזה 100 עיירות של גויים ויהודים יחד חיו. אני לא זוכר אם אמרתי שנולדתי ב-1929 והיינו משפחה ענייה כזו, כמו כל יהודי שמה. אינני זוכר בדיוק בתור ילד עם מה התעסק האבא בהיותי ילד, אבל אני זוכר דבר אחד, אצלנו עד 39 היה פולין. אז שנתיים למדתי כמעט בבית ספר פולני, ואחר כך תרבות קצת אצל רב. כולם שם אצלנו בעירה היו חילוניים. היה לי סבא מצד האבא שקראו לו יחזקאל רוזנברג. על היהודי הזה בכל האזור בלרוס כמעט דיברו עליו, הוא היה ידוע. איך הוא היה ידוע? הוא היה יתום קודם כל. וי היה עגלון. בעיירות שלנו בזמנו, כל העיירות היהודים היו חילוניים כאלו, אז היה ידוע עיר בשם סטולין. דרך אגב, העיר סטולין היו הרבה יהודים, אלפים, אלפים עד 5,000 כנראה. יהודי אחד נשאר בחיים מהעיירה הזו, ושם היה ידוע רב ידוע בשם שם המשפחה, אני לא זוכר כבר, אלא מוישלה קראו לו. יש המשך של דורות באמריקה, בירושלים, והוא אהב, כשהוא היה בא אלינו, אז מעיירה פינסק לעיירה שלנו היה 9-10 קילומטר, והוא היה בא, רק רצה שהסבא שלי, זכרונו לברכה, עגלון היה, שהוא יביא אותו לעיירה, והוא היה מסתובב איתו את כמה ימים בין הבתי כנסת וכך הלאה. פעם האחרונה כשהוא הגיע אלינו, זה הכל סיפור שסיפרו לי. אחת הפעמים, פעם האחרונה שהוא הגיע לרכבת הסבא, אז הבעל הבית שלו נתן לו 6 סוסים עם כרכרה, והוא קיבל את הרב, נשאר לשבת, הסבא היה נהנה, היה לו בינתיים מה לאכול, קיבל כמה זלוטס, והוא אמר לו, תשמע רבי יחזקאל, אני נותן לך, איפה זה? אני נותן לך שוט, שהוא היה 2 מטר אורך, זה היה ב-1860. השוט הזה מ-1860. הוא נתן לו את השוט הזה, וזה יביא לך מזל. כנראה שזה יתקיים. אחת הפעמים היה אצלנו פולני אחד בעיירה,
שהיה לו אגם לגידול דגים, כמו הכנרת בערך. והסבא היה בא אליו וביקש לקנות את העסק הזה. אז הוא אומר, כסף? הוא אומר, אני יכול לתת לך יד. אז לא היו צ'קים ולא רק בזמן עבדו. אז הוא אמר לו, אני מתחייב, נותן לך תקיבת יד וזה יותר טוב מכסף. ואני לא אעריך את הסיפור, הסבא קנה את האגם הזה, התחיל להרוויח הרבה כסף, והתחיל להיות יצואן של דגים לפולין, לוורשה. וזה היה בשנות 30 ומשהו. צורת המשלוחים לפולין היה מאוד באופן פרימיטיבי. קודם כל, כשהוציאו את הדגים, אז הגויים כבר היו מחכים, דגים הקטנים הם קיבלו, ואת הגדולים, הסחורה היפה, הטובה, היו אורזים בחביות, כשחביות היו עושים לבד מקרשים, וסוגרים עם בנדים כאלו מסביב, שמים למטה קש, שמים קרח, דגים על זה, עוד פעם קש וקרח, ולמעלה מכסה סוגרים, לוקחים עם עגלות, עם סוסים, עד תחנת הרכבת, עיירה בשם פרחונסק, שם היה תחנת רכבת גדולה, היה לי גם דוד שם בעיירה הזו, שהתחנה הייתה שייכת לו. וככה היה שולחים, והוא עשה הרבה כסף. מהכסף הוא התחיל לקנות יער, עצים, הרבה עצים הוא קנה. הוא קנה אדמות איזה 600 דונם. מנצרה הוא בנה, והיה את העצים חותכים קרשים ושולחים לחוץ לארץ. זה הרבה, אני לא זוכר כילד. וב-39 פרצה המלחמה בין הגרמנים והפולנים, והסטלין עם היטלר עשו הסכם עד בלרוס ואוקראינה יישאר להיטלר, וזה סטלין ייקח. בלרוס, זאת אומרת, עיירה בשם ברסק, איפה שבגין נולד. משם יהיה רוסיה, אוקראינה כנעל. וככה זה היה עד 41. כמובן בית ספר רוסי, אני כבר לא הספקתי ללכת, להתחיל ללמוד שפה אחרת, הייתי מתעניין מאוד עם העסקים של הסבא. זה מאוד מסכם בעיניי הבית ספר הזה. וזה המשיך ככה עד 41, שפרצה מלחמה ב-26 ליוני, אם אני זוכר. ויומיים לפני זה, במוצאי שבת, באו מסעיות עם צבא רוסי בכל משפחת רוזנברג. לסבא היו 5 בנים ו4 בנות. אז כל משפחת רוזנברג היו גרים בעיירה, פוהוז זגורודסקי, והבנות התחתנו אחת לווילנה בליטה, והייתה בפינסק, ועוד איזה עיירה. ולקחו אותנו ואמרו לנו באמצע הלילה, תקחו ככה דברים קלים, סמיכות לאוכל לילדים, מה היה האוכל, העיקר זה חיטה, קמח ותפוחי אדמה. זה היה האוכל. כשהיה חג, אז אכלנו עוף או בשר עם כל העושר שהיה אצלנו. עניים היו יותר מעשירים. לאן לוקחים אותנו? אז סטלין אמר, ככה החיילים אמרו, שלוקחים את כל העשירים מהאזור שלנו, פינסק, מכל העיירות, את כל העשירים לעומק של רוסיה, לקולחוזים, להראות להם איך מתעשרים, איך מאבדים אדמה וכך הלאה. עמד רכבת עם 300 בערך קרונות
שמובילים פרות בפינסק, ומכל האזור אספו את היהודים העשירים והכניסו אותם לרכבות, כמו ששמעתם בטח, איך שהובילו את הרכבות למחנות ריכוז וכך הלאה. אז חלק אחד, כל המשפחת רוזמר קיבלה קרון. הקרונות לא היו גדולים כמו היום, ומשני צדדים היו דלתות. אז מצד אחד חמש משפחות היינו, האחים של האבא, וכל הדברים בצד אחד התרכזו, את הבגדים וקצת אוכל וזה, ומצד שני סידרנו, אני אפילו לא זוכר איך אחד על השני ישן שם, והוצאנו בור בשביל שירותים בתוך הרצפה בקרון, ויצאנו, הגענו לקייב, זה כמעט יומיים נסיעה, זאת אומרת, אחרי שכל הרכבת התמלא עם כל הקרונות. הגענו לקייב, הגרמנים כבר הפגיזו את קייב וגם את השיירה שלנו של הקרונות. אני כילד הייתי בכל מקום, רציתי לדעת מה קרון, איזה עיירה, מה זה גרמניה, מה זה אווירון, מה מפציצים. התעניינתי, אני מכל הבני דודים שלי עם כולם, הייתה תחנה, אז אי אפשר היה לרדת, למה הדלתות של הקרונות היו עם בלומבות. והחלונות למעלה היו כאלו מברזל סורגים. בכל אופן, בתחנה רכבת שהיינו עוצרים, אז תמיד היה שומרים חיילים, NKVD, שוטרים. אז לימדנו, הילדה בת שנתיים, שהיום גרה בקריית חיים, שהיא פרופסור, לימדנו אותה ברוסית להגיד טובר שבדה. טובר זה חבר לחייל, היו אומרים, תן לי מים. היו מוציאים סורגים מהחלון עם חוט, אז היו כאלו שממלאים. הרוב היו ניגשים עם הרובה ושוברים את הבקבוק. אז כבר בקבוק גם כן לא היה. אחרי שהגרמנים התקדמו על רוסיה, הם התחילו להתייחס אלינו קצת יותר טוב. בתחנת רכבת היו פותחים את הדלתות, היינו מקבלים בכל מיני תחנות מרק של כרוב. זה היה האוכל שם, עם חתיכה לחם או מה, אני לא זוכר בדיוק. וככה אמרו, הגיעו שמועות שמובילים אותנו לציביר. אז אמרנו לעצמנו, הגדולים דיברו, כמובן לא אני, מה יש בסיביר? בסיביר יש שלג עם עצים. איזה קולחוזים יש שם, שם אין מה לאבד, אין מה ללמד. בכל אופן, הנסיעה הזו לקחה כמעט חצי שנה, למה כל הרכבות, כל המסילות היו דפוסים עם הצבא. יום אחד או לילה אחד הגענו לסיביר, לקחו אותנו עם עגלות או משאיות, הנה לזוכר, הביאו אותנו, זה כבר היה כמעט דצמבר, חורף, שלג. קיבלנו צריפים, שחצי צריף היה למעלה וחצי השני היה בתוך האדמה. אנחנו, כל משפחה קיבלה חדר, שירותים היו בחוץ. איך התרחצנו אני אפילו לא יודע, נדמה לי שלא התרחצנו גם. לא, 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 תודה. Okay. אם היית מביאה וודקה, אני מבין. אנחנו למדנו לשתות שם. בקיצור, הגרמנים התקדמו חזק מאוד על הרוסים, וככה החדשים עם השנים רצו, ובשנת 42 או 43 עזבנו את סיביר, היה חופשי כבר נהיים, הגרמנים הגיעו כמעט עד סטלינגרד. בטח שמעתם שזה היה הסוף של הגרמנים שם.
ואז שחררו את כל ה... איך לקרוא לזה? את כל העבריינים כמונו, העשירים נקרא לזה. ולכל אחד כמובן היה מהבית, באמת היינו עשירים, אז היה לאחד טבעת זהב, שעון זהב, איזה יעלום. תודה לאל, הסתדרנו עם ה-200 גרם קמח וכך הלאה. בסיביר רק האבא עם האח הגדול, אנחנו שלושה אחים, אני האמצעי. אז האבא היה הולך ליער בסיביר כשהיינו, להוריד, לנצר עצים. אז היו עצים שאפשר היה להתגבר אליהם תוך שבוע, שבועיים. היו כאלו שהיית עובד חודש, חודש, חודשיים אפילו יותר, ואי אפשר היה להגיע לסוף, למה העצים היו עבים, והמסור היה קצר. אז היו כאלו קלינים מכניסים, ומרמים ככה את העץ על צד. בקיצור, ככה חיינו איזה קרוב לשנה שמה. וכשהגיע הסיפור שכל הפולנים והאוקראינים, יהודים, היו נדמה לי גם חלק גויים, יכולים לנסוע איפה שרוצים, חופשי. שמועות בין יהודים התחילו לדבר, איפה נוסעים, מה נוסעים, שום דבר לא ידענו ולא חשבנו שפה מצד השני הגרמנים רוצחים יהודים בינתיים. החליטו שנוסעים לאוזבקסטן, ארץ חמה, קצת להתחמם אחרי סיביר. יש איזה נער בשם עמודריה מאוזבקסטן, שמוביל את זה, זה מאזור סיביר בערך או הלאה קצת. אני לא זוכר בדיוק איך הגענו לסירה הזו, לאונייה הזו נקרא, והגענו לאוזבקסטן. באוזבקסטן היה לנו ברירה אחת, באיזה קולחוז להיות בכל אופן. אז הביא אותנו לקולחוז, איפה מתאכסנים, מצ'ט קוראים לזה באוזבקית, בית כנסת. אז אם נתנו לנו את הבית כנסת, העירייה שם, המנהלים, כל החמש משפחות היינו בבית כנסת. היינו שם, אז באו, לקחו את האבא לצבא עם האח. לצבא הפולני. היה הודעה ש... מי שרוצה ללכת להתגייס לצבא אנדרס פולני, יכולים. ואז האבא עם האח הלכו לצבא, חשבו שיקבלו משהו אוכל ויתנו למשפחה. הסבא עם הסבתא היו כבר מבוגרים. השוט לא עזר אז. והגיעו לצבא להתגייס הפולני, אז הם אמרו שיהודים לא לוקחים. זה היה פגיעה גדולה מאוד, זה לא רק אנחנו, הרבה יהודים היו. ואז הם חזרו אלינו, ואז באו הרוסים, לקחו את האבא עם האח, ועוד כמובן כל המשפחה. כל המשפחה, זאת אומרת הגדולים. אני נשארתי כמעט בין הגדולים, בשביל לדאוג לאוכל, באוזבקסטן אני מדבר. לסבא, לסבתא, האמא הייתה קצת חולה, ודודה אחת עם שלוש בנות קטנות, ועוד דודה עם בן ובת קטנים, כולם היו קטנים. אז הייתי הולך, הדבר היחידי שהיה שם עבודה, קטיף של כותנה. הייתי הולך פה לובש שק, וכותף את הכותנה, והייתי תמיד משתדל, תפסתי, אמרתי, יש לי רעיון, אין הרי שם עם מה לחמם. אמרתי, אחרי הקטיף אני אוריד את העצים האלו, יתייבשו, אני אעשה חבילות, ואני אמכור, אז יהיה כמה גרושים לקנות משהו. וככה היה כמה חודשים, פתאום האבא חזר עם טיפוס, חולה, שחררו אותו מהצבא,
ועוד דוד, אח של אבא, גם כן בא, שהוא פצוע ביד. והתחלנו לכתוב מכתבים לעיירה, למשפחה שנשארה, נשארה משפחה גדולה בפורוצק. אין תשובות, אין תשובות, אין תשובות. ואני לא יודע איך פתאום בשנת 44, אחרי שהיינו הרבה זמן כבר באוזבקסטן, שם בקלחוז הזה, החלטנו לנסוע לאוקראינה ולהמשיך הביתה לבלרוס. אוקראינה הרוסית, לא אוקראינה הפולנית שהייתה. ואז אני לא יודע איך בדיוק התוכניות היו, הגדולים יותר ממני ידעו. הגענו לעיר בשם זפורוז'יה, ומשם לקחו אותנו עוד פעם לקולחוז. בקולחוז הזה זה היה כולם בולגרים, אנשים יוצא מהכלל. הם עזרו לנו להסתדר וכך הלאה. ועוד פעם, מי צריך לפרנס את המשפחה? אני. אז הלכתי, סליחה, קודם לא השלמתי מאוזבקסטן עם המקלות. הייתי אוסף מייבש מקלות, חותך אותם לחתיכות, קושר חבילות, הייתי הולך לבזר, לשוק, מוכר, ולעצמי לא פרגנתי משהו לאכול, כמובן לחלק למשפחה. אז הייתי הולך שם, היו מוכרים לבן, שמנת, כל מיני דברים, הייתי הולך עם האצבע, שם זה שיטה שתואמים מה שאתה הולך לקנות, כל אחד עם היד. ולא קרה אז שום דבר, היינו בריאים. בקיצור, באוקראינה, בקולחוז, מישהו צריך לעבוד בשביל לקבל אוכל, אז נתנו לי שני פרים, או פרות, אני לא זוכר. ונתנו לי עגלה ולהוביל את החיטה או תירס מהשדה למחסן. היו מחסנים מלאים עם חיטה, עם כל דבר, ורב היה, כל אחד קיבל 100 גרם, 200 גרם קמח, זה היה כולם, בלי יוצא מהכלל. זאת אומרת, לא רק יהודים שבאו שם, אלו הוותיקים ככה חיו. כל אחד היה לו גינה וגידל את כמה ירקות או משהו. והתחלנו עוד פעם להתכתב הביתה. ביום בהיר אחד, אחרי שמספר מכתבים שאימי הייתה כותבת, קיבלה תשובה. אחד, פלדמן שלום, שהיה בפרטיזנים, הוא היה בא לעירייה, הוא נשאר בחיים מהיערות, מהפרטיזנים. אז הוא בא לעירה, לעירייה, וראה מכתב מאימי. אז הוא לקח וענה מכתב, קיבלנו מכתב הראשון, זה היה כבר כמעט אמצע 44. שאת כולם רצחו, אין אף אחד, ישנו, נשאר בחיים ביער, בן דוד אחד, שקראו לו גם כמולה כמוני, שמואל זה מולה. ועוד בת דודה שיצא מהבור, תכף אני אספר לכם, ואח שלה נשאר, ועוד כמה, איזה 12-13 איש נשארו ביערות. איך הם נשארו? כשחיסלו את הגטו, אז הגטו התחיל נגיד על יד האגם שלנו מהדגים, והיה נגמר על יד הכנסייה והבית כנסת שלנו באמצע הכפר, באמצע העירה. אז סיפרו לי, אחת שישנו בראשון בן 93, שאני איתו הקמנו ארבע מעצבות, למה היו ארבע בורות. אז בדרך להריגה מהגטו, 27 חבר'ה בגיל 16-17
החליטו, זה היה לפנות ערב, הם פוחדו מאוד מהפרטיזנים אצלנו, גרמניה והחיילים כולם, כל הצבא ידעו, אזור בלרוס, אוקראינה זה מסוכן. והם הרבה עשו מאוד, הפרטיזנים. אז 27 חבר'ה בגיל 16-17 אמרו, מה יש לנו להפסיד? בוא נברח. אז בדרך, עכשיו לא מזמן הייתי שם לפני כמה חודשים, הקמנו שם מצבה, איך? הם הלכו הצידה, ברחו מהשיירה של 600 איש, הלכו לקבר, שיהרגו אותם, אז הם ברחו הצידה וזה עבר. ובדיוק שם איזה גוי ילשין למחרת או אחרי כמה ימים, הרגו אותם שם אצל גויה בחצר, והקמנו שם מצבה מוגדרת עם אבן משייש, כתוב בעברית או ביידיש, אני לא זוכר, וברוסית. בדרך לקבר, לבור, אישה אחת שבעלה היה מפקד הפרטיזנים, דוד בוברוב, היה, יש עליו ספרים הרבה, ו... אשתו עם הילד היו באלו שהלכו לבור, להריגה. ועוד חברה שלה עם שני תינוקות שניהם, החברה אומרת, יש פה ערימה עם תפוחי אדמה וחציר על זה. בוא נתחבא, מה יש לנו להפסיד? שמה יהרגו אותם, או פה אולי נצליח. אז היא אומרת, מה אתה מדבר עם תינוקות וזה וזה? וככה זה היה, הם נכנסו מתחת לקש, ועם הכל עשו את זה מהר, אולי יותר מהר מה שאני מספר פה. בקיצור, למחרת הגרמנים באו עם כלבים מסביב לחפש אולי מישהו נשאר, ובאמת משפחה שלמה נשארה במרתף, אז ככה היא נשארה למחרת, היא ברחה ליער, ושני האנשים האלו, עם התינוקות, תסלחו לי, מהתפוחי אדמה, הם שם כבר לא יכלו לנשום יותר. אז אמרו, יהיה מה שיהיה, הם יצאו אחרי יומיים. וברחו ליער, והגיע זו שיינדל בוברוב עם התינוק ליער. התינוק הזה היום גר בלוס אנג'לס. הוא היום צריך להיות בדיוק 70, אני חושב. והשנייה גם כן, עם התינוק נשארו בחיים. אני אפילו לא מכיר אותה, את השנייה. בבור היה ככה, היה שלושה אוקראינים עמדו. זה קצת אולי יצבוט לכם הלב הסיפור עכשיו, המילים האלו. הבור היה כבר מוכן, שלושה אוקראינים עמדו מסביב. עם שלושה אקדחים, היו לוקחים באוזן, בן אדם ירו, זרקו לבור. הבדודה שלי, שהאימא שלה ושלי היו אחיות. אבא שלה היה דתי, הוא לא רצה להתפשט, הם היו בין האחרונים. אז כשהגיע התור של האבא, הוא לא רצה להתפשט, אז הרגו אותו ממכות. ככה היו לוקחים באוזן יריה, זורקים מהר, הם פחדו מהפרטיזנים. הגיע הדוד נהרג, אחר כך הדודה, עוד שני אחיות, זאת אומרת אחיות הכוונה בני דודות, פייגל וחיה, ורבקה, זה אחת האחות הבחורה, הבדודה שלי. היום היא מופיעה בטלוויזיה, היא הייתה עדה ראשית, במשפט אייכמן, שהייתי איתה גם כן שבוע ימים. כשהגיע התור שלה, היא הזיקה ילדה בשם מרקלס, שם על אחרי הסבתא שלי, והאוקראיני שואל את מי להרוג קודם, היא לא ידעה מה לענות, ערומה עומדת, אז הוא ירה בילדה, זרק אותה לבור, והלך לראות בכדור, אז נגברו הכדורים. היא, אותו רגע שהוא הטיל את האקדח, היא נפלה, היא טלפה והיא נפלה לבור. המזל היה שהיא הייתה בין האחרונים.
בסוף ככה איזה 600 איש נהרגו בבור הזה, בסוף לקחו מכונה יריעה, ירו בתוך הבור, והבדודה הזו, רבקה, נפצעה פה, פה וברגל. היא בכל אופן התאפסה, היא לא יכלה לצאת, למה הילדים משכו אותה ועוד כאלו, לא כולם מתו מיד. והיא יצאה החוצה, היא ראתה שיש עוד אישה, שאני הכרתי אותה, היא נפטרה בארצות הברית, גם כאיזו משפחה רחוקה, והיא מסתובבת פצועה עם דם, ניגש אליה רועה צאן, ונתן לה שק בשביל להתחסות. והיא הלך לאבא לספר שמסתובבת איזה חיה על שני רגליים, עם דם, פצוע וזה וזה, ואז בא גוי, האבא שלו, ומי בא אליה, מי התמעט, התברר שהם הכירו טוב מאוד. האבא שלה, זכרון הרווחה, היה סנדלר, הוא היה מתקן נעליים, למה נעליים חדשות כמעט לא היה, רק בחג. אז רבקה, מיתקה, הוא עשה לו את החשבון, מה כדאי לו לקחת אותה הביתה אליו, וריפא אותה, סידר אותה אחרי כמה ימים, הוא לקח אותה אלינו הביתה לסבא מצד האימא. הסבתא כבר לא הייתה, היא נפטרה לפני זה. ולסבא מצד האימא היו שלושה בנים באמריקה, שהם היו עובדים ושולחים פה כסף. והוא היה מאוד דתי, הוא היה בונה מהכסף תלמוד תורה, בית כנסת ועוד כל מיני יתומים, עניים, היה עוזר מאוד. ולקח אותם, והיה אצלנו בבית מכובד, כסף, זהב, דולרים, כמובן הוציאו את הכל, והשכיב אותה אצלו במחסן. המחסן היה מסביב מפח, והיא שכבה שם על קש. הפרטיזנים היו מסתובבים בלילות לחפש אוכל, והגויים מאוד פוחדו מהפרטיזנים באזור. לילה אחת, בן דוד שלי מולה השחור קראו לו, למה היה גם מולה לבן, ועוד אחד מהעיירה, עברו ודיברו יידיש חופשי. פתאום היא שומעת מדברים יידיש, היא התחילה לדפוק בקיר, בפח. אז הם התחילו ברוסית, מי זה, מי זה, אני יורה. אז היא התחילה לצעוק, מי היא? רבקה. רבקה, רבקה, פה, שמה? הוציאו אותה החוצה, הרגו כמובן את כל המשפחה, שני החבר'ה האלו, הבן דוד ומשיני, ולקחו אוכל והלכו ליער. הביאו אותה ליער, שם היה האח שלה. ככה בקיצור, היא נשארה בחיים והיא נפטרה פה בארץ. היא התחתנה שנית, הביאה שני בנים, הם גרים באמריקה. זה סיפור אחד. איתנו, כשהיינו באוקראינה, הגיע הבן דוד הזה מולה, והיא סיפר לנו הכל, שלא אימדנו בשום אופן, איך ייתכן להרוג 600 איש, להרוג 200 איש, ילדים קטנים, תינוקות. אין לאן לנסוע. אין לאן לנסוע, פתאום התחילו להגיע כל מיני התקשרות, כבר האבא והדודים, בינתיים עוד בן דוד חזר פצוע, ועוד בן דוד חזר פצוע, כבר מבוגרים. זה היה, הם נפצעו כולם בסוף של המלחמה, כמעט ביטון, בשם, עיר בשם ביטון בפולין. זה כבר היה הסוף של הגרמנים. ואמרו, אין לאן לנסוע, איפה נוסעים יהודים? היו עוד יהודים. התחלנו להתכתב עם עיירה אחרת, יהודים פה, שמה, ואמרו שאין לאן לנסוע, לאן ניסע? לפולין. באנו לפולין, התחילו כבר חבר'ה מהארץ, באו שליחים מהסוכנות, או מה, אני לא יודע. ואז נודע לשלושת הדודים שלי באמריקה, בשיקגו, שכל המשפחה שלי נשארה בחיים. זאת אומרת, אחותה, האימא שלי,
והתחילו לעבוד בשביל ויזה לקבל לכולם. חיכו, בינתיים עברנו לפולין, וכל הרכבות היו מלאים, שזה כבר סוף המלחמה, ב-9 למאי. אז עזבנו את אוקראינה, באנו לפולין. פולין היה עיר בשם אופולה. כבר החבר'ה שלנו היו מהארץ, התחילו לארגן קיבוצים וקבוצות ועוד כל מיני דברים. ולאן נוסעים מפולין? ארגנו לארץ לנסוע, אבל בארץ אנגלים, איך אפשר לנסוע? אז הביאו אותנו לגרמניה, עיר בשם קאסל. היה שם מחנה שהביאו מאזור יהודים, היו שליחים, אחד, כל אחד נהיה שליח. ארגנו את כל היהודים במקום אחד. ואנחנו היינו במחנה בעץ ליכטן, אבל ליד קאסל, והדודים התחילו לעבוד קשה בשביל לקבל ויזה לארצות הברית. היה לי בן דוד רופא שהיה בפרנקפורט בצבא האמריקאי. הוא כמובן הביא לנו כבר אוכל, היה בגדים, כסף, היה לנו כבר כמעט טוב מאוד בגרמניה. אבל הטוב הזה אי אפשר היה לבלוע, למה הכל עמד לפנינו, כל הדברים האלו, מה שאני סיפרתי פה, והכל בקצר. בקיצור, ישבנו בגרמניה עד ספטמבר או אוגוסט 48. ובגוריון היה בא ולוקח את כל הצעירים, היה אומר, מדינה שלנו, תבואו לארץ וכך הלאה. לא רצינו, זאת אומרת, לא ידענו לאן לבוא, או לארץ של יהודים, או לאמריקה, למשפחה. בסוף, כל האחים של האבא, מהאימא כבר לא היה אף אחד, רק הרבקה הזו שהייתה במנהיים, בגרמניה. היא באה אחרי זה מפינסק לשם. והגיעו ניירות, נדמה לי, שעוד לא לנסוע לארצות הברית. בינתיים נשארתי בלי חברים בגרמניה. בגרמניה הייתי בגיל 16 נהג אמבולנס. ושם למדתי קצת מסחר, הייתי בגיל 16. וזה מצא חן בעיניי. יום אחד, האח האחרון של האבא קם ביום שישי ואומר לאימא שלי, הוא היה רווק, תפיר עוגיות, אני ביום ראשון נוסע לארץ. הוא האחרון מהמשפחה, חוץ מהמשפחה שלי. ואני יום אחד, יום שישי בא, אני שומע שהוא אומר לאימא שלי שתפיר עוגיות, אז אני אומר, מישל, איפה אתה הולך? אז הוא אומר, בוא איתי, ככה בצחוק. אז אני אומר, אני בא איתך. לאן אבל? אז הוא אומר, לפלסטינה. בוא, שמה שמח, הוא אומר. כל המשפחה שלנו שמה, ארץ חדשה, חם, שמה אין שלג. אמרתי, יאללה, בוא. ניגשתי לאמא, הייתי בגיל 17. באתי לאמא, אמרתי, אמא, תביא עוד עוגיות, שיהיה לי גם כן בדרך. אז היא אומרת, כבר עפיתי למיישל, מספיק. אמרתי, לא, גם בשבילי, אני גם כן נוסע. אז היא אמרה לי, לך תשאל את האבא. אבא עבד בעירייה במחנה, הוא היה איזה מנכ"ל שם, אני יודע. אז היא אומרת, לך תשאל את האבא. הגיל הזה 17 זה לא כמו שהיום. פעם גיל 17 היה כמו היום אחד בן 10-11. נתנו כבוד להורים, לאדם מבוגר וכך הלאה. בקיצור, האבא אמר, לך תשאל את האמא, ראיתי שעושים ממני צחוק. לקחתי ג'יפ למטה בתרבורה, הכיר אותי, ביקשתי ג'יפ, שילמתי עבור זה. נסעתי למנהיים במוצאי שבת. זה פחות מ-1,000 קילומטר,
להיפרד מריבקה, מהבדוד הזה, כמו האחות שלנו, היחידה, שנשארה בחיים. נפרדתי ממנה, ובאתי לפנות בוקר, ביום ראשון בבוקר ארגנו המסעיות, והרבה חבר'ה כמונו, כמוני, אני לא זוכר כמה היה, היו מאות מחנות, התיישבו על מסעיות מכוסים עם ברזנטים, לאן נוסעים, מה נוסעים, מה לוקחים איתך, אני לא זוכר איזה משהו שלקחתי איתי, ואמרו שנוסעים לאיטליה, לפלסטינה דרך איטליה. אמרתי, איפה פלסטינה, איפה איטליה, לא יודע. הגענו לאיטליה, שילמו שם שוחד, חצינו את הגבול, המסעיות לצרפת, למרסל. היה לי כמובן אקדח איתי, אמרו שבפלסטינה אין נשק, אז היה לי אקדח איתי, לראות בו לא ידעתי. והגענו אחרי שבוע ימים מקאסל עד מרסל, איזה 210 חבר'ה היינו, צעירים. ולמעלה באונייה היו כל המבוגרים שהיה להם סרטיפיקטים לבוא לארץ. אנחנו איזה 200 ומשהו חבר'ה, נתנו לנו אוכל לכמה ימים שיהיה, מה זה האוכל היה קופסה, כזה בשר היה, כמו הצבא הייתה מקבלת. ועוד כל מיני קופסאות. היינו צבאים בקיצור בלי אוכל. וחיסו קרשים עלינו, על הצעירים. לא ידענו, אני אומר לכם, היינו כאלו תמימים. זה כמו היום ילדים בני 11-12 יודעים יותר. בקיצור, נוסעים לפלסטינה אחרי שבוע ימים. היום אני יודע שמות וכך הלאה. הגענו קרוב לאטליט, הוציאו את כל הצעירים, וחבר'ה, מי שרוצה להישאר בחיים, לים. אמרתי, כולם קופצים לים, גם אני אקפוץ. ככה מי שיצא לחוף, עמדו חיילים, אספו אותנו, מסעיות עמדו הלאה, שם איפה ש... אחרי אטליט יש כזה מין שטח של חול, אז היה, היום אני לא יודע. שם אותנו על מסעיות, ואני, בחושך עוד, זה היה אמצע הלילה אני חושב, ואני יושב לעצמי ואני בוכה, אני אומר, מה עשיתי פה? איפה אני נוסע על מסעית, רועדת, קופצת, אני לא רואה פלסטינה, אני לא רואה פה שום דבר. בקיצור, בבוקר הגענו לבית ליד, למחנה. הגענו לבית ליד, נו, אני שומע אחד מדבר עברית, אחד מדבר רוסית, אחד פולנית. בא איזה יוון, כזה קצין שהביאו מרוסיה, ואומר, מי מדבר רוסית פה? מי שידע, הרים יד, שם אותם פה. מי מדבר פולנית? שמו לחוד. מי מדבר יידיש? פה. אני כמובן הלכתי איפה שיידיש. ונתנו לנו מפקדים שיודעים יידיש, נתנו לנו יומיים להראות מה זה רובה. אתה כבר יודע לראות? אמרתי כן, אבל רובה לשניים. קיבלנו מגשים כאלו שנותנים אוכל מהצבא האנגלי, כנראה זה היה. אז היו תאים שם, שיכולת לקבל בשר ואורז ותפוחי אדמה. אז אני אומר, בשמה, מה נותנים? בסך הכל נתנו מרק, אז במה ניקח מרק? אז לא לקחתי ונשארתי גם בחיים בלי אוכל. אחרי יומיים הגיע דוד מחיפה, אח של האבא, מצא אותי, אמר, אל תפחד, הכל יהיה בסדר. אני גם כן הייתי חייל, נפצעתי, נשארתי בחיים,
אני אכתוב לאמא שהכל בסדר, למה לא ידעתי לכתוב כל כך טוב יידיש, ונשארתי בצבא, ככה שלוש שנים. שלוש שנים, במשך שלוש שנים עליתי על מוקשים, שלוש פעמים. אני הייתי בין הראשונים לכיבוש אילת, שלא הגענו, שם עליתי בדיוק לפני הסוף על מוקש, זה היה לפני פורים, ואז לקחו אותי לבית חולים לבאר שבע, פרימוס כזה, אווירון. שם הוא היה יכול לנחות בכל מקום. והמשכתי מילואים, אחר כך עסקים, הלכתי לחזור להורים לארצות הברית, אז היה לי חבר, שהוא אמר, בוא אני רוצה להכיר לך בחורה יפה מאוד. אמרתי, מה אני צריך בחורה? בסוף הייתי רס"ר, הנהג של מפקד החטיבה, איך קורא לו? גורודצקי. זה לא גורודיש, שהוא גם כי מהאזור שלנו, של בלרוס, מאחד מהעיירות, והיה לו כזה ג'יפסטר יפה צהוב, עם גג פתוח, זה כבר היה בשנת ה-51, 50, כן? 48, 9, 50, סוף 50. כבר היה בארץ, ההורים התחילו לשלוח מאמריקה, הם בינתיים נסעו לאמריקה, היו שולחים לי כסף, וזה היה לי מכל טוב. באתי ביום שישי בערב עם הג'יפסטר הזה, עם רס"ר, לבוש, קצת יותר צעיר הייתי ממה שהיום, והם היו גרים בקריית שאול על הכביש, אני צריך לגמור. עוד 7 דקות ואנחנו נפתח לך. בדיוק ייגמר. אז גמרו אותי גם כן. אני מבחינתי תישאר איתי אחר כך עד 2 דקות. חיתנו אותי. מה? מי ישלם לאוברטיים? בקיצור, יצאתי ביום שישי מהאוטו עם החבר, נכנסנו אליהם הביתה, הם גרים מול צהלה, מול המשתלה, מי שמכיר. על הכביש שורה בתים. אור אין, טיליה בערה עם איזה סמרטוט על המכסה, ואני מרגיש ריח של חמין. אוי, אמרתי, איפה חמין? בבית. פעם האחרונה אכלתי ביותי ילד בעיירה. איך זה, אנשים פה יודעים מה זה חמין, ששנים לא ראיתי את זה. התחלנו לדבר בחושך, עשינו הכרה, אז הראשונה ניגשה האמא כמובן, היא צריכה לשמור על הבת. אז אמרתי את שמי, והיא ישר תפסה, לא, אבא קפץ, מאיפה היידיש שלך כזה? זה יידיש מהאזור שלנו, כאילו אתה. אז אני אומר, אני מפינסק. מה אני אגיד פה, הוסט? העיירה, מי יודע עליה, לא הייתה על המפה אפילו. אני אומר, מפינסק. אז היא קפצה, אני מפינסק. אמרתי, סליחה, אני מפה, זגורודסקי. אז קופץ האבא ואומר, היו שניים. באחד היה פה זגורודסקי יהודי, כזה בריא, עמיד, שהתעסק עם דייג והכל. אז אמרתי, בוא תיכנס לאוטו, זה היה יום שישי, הוא היה חילוני. אני אראה לך, היהודי הזה זה סבא שלי, והוא גר בדיזנגוף על יד הבית כנסת ברחוב בקורבה. אז הוא אומר, אני לא נוסע ביום שישי. כנראה שאם ביניהם שם המשפחה הזו נשארה בחיים באוקראינה, 4 ילדים עם הורים, משפחה יחידה. אשתי אז הייתה בת 6, היא לא זוכרת הרבה. אחד הפעמים, מה שכן היא סיפרה, היא זכרה, שיום אחד ההורים שולחו אותה לגוי שהכיר אותה, את האבא, ובשביל להתרחץ. אז בדיוק בא גרמני והייתה בלודנינית עם שר ארוך, אז הגרמני אמר לה, שיינה מיידלה, תשאירי איזה שיר.
אז היא שרה ביידיש, הוא חשב שהיא גרמניה או גויה, אתה מבין? ככה זה הסיפור של אשתי. בקשר אליי, ראיתי בחורה יפה, משפחה שאני מכיר, הם כבר עשו שידוך ביניהם. אני נשאר לעוד איזה חודשיים להיות בצבא, כמובן השתכחתי, המשכתי לצאת איתה, וכבר אני גומר. חיתנו אותי, התחלתי לעבוד, שלושה בנים הקמנו, משפחה יפה מאוד, נכדים, נינים, הנכדה הבכורה שלי פה יושבת, עם הקלה שלי פה, הראשונה שהתחתנה עם הבן הגדול, ותודה לאל, עשיתי עסקים לא רעים, ואני אוהב לעזור מאוד לאנשים, ואני עושה את זה. לפני חודש בערך באו מיד ושם לשמוע את הסיפור שלי גם, ואני תורם לבתי חולים, ותודה לאל, רק צרה אחת יש לי, שאני לא רואה על העיניים, וכמובן גם לא שומע, משלוש פעמים על מוקשים אי אפשר לשמוע. והיה לי נעים מאוד, בסוף אני רוצה, אני מאושר הערב הזה לראות דור כזה שמתעניין על השואה, שזה יהיה המשך, חבר'ה. שלא תשכחו מה שעברנו, מה ששמעתם פה זה אפס. אנשים עברו, זה דברים כאלה לא להאמין. תודה רבה שהקשבתם. וזהו. הייתי בסדר? מצוין. אנחנו לא נפרדים ממך. אתה יכול לספר לנו, אתה יכול לשבת פה. איפה היא בזה, יגאל? הנה, זה החבר'ה מה שהוביל את כל העסק. אין מילים לבחור כמוהו. באמת. הוא בבקין בא מצ'רקיסטן. אתם בטח יודעים איפה זה. עוד משהו? אתה תישאר איתנו על הבמה. כן. אנחנו רוצים לבקש מכמה אנשים מהקהל לשאול אותך שאלות. ברצון, ברצון. רק הייתם מביאים לי איזה כוסית קוניאק או וודקה או משהו. אז אנחנו באמת מזמינים כל מי שרוצה לשאול שאלות, אנחנו מזמינים כל מי שרוצה לשמוע עוד קצת מהסיפור של שמואל או לשאול. כן. אחד הסיפורים שהוא סיפר או הדברים שאולי לא סיפר, לשתף אותנו שאלה. פשוט מוזמן לעמוד, אני יודעת שבהתחלה זה קצת מביך, אז אנחנו ניקח כמה דקות. מי שיש שאלה, מוזמן לעמוד ולהפנות אותה לשמואל. אני דבר אחד מבקש סליחה, אם העברית שלי לא טובה, זה מה שהספקתי ללמוד. בלי בית ספר. אולי יש לי שאלה לגבי ספקת. אז רק שם ומסמכת. אני מתעניין לגבי פרנקפורט, אתה אמרת שהיית שם בתקופה מסוימת? אור, מתעניין. נפלוש היום. אם הוא יכול טיפה לספר. בוא תתקרב קצת. או, כולם ישמעו. הייתי רוצה לשמוע יותר על פרנקפורט, ומה בדיוק עשית שם, ובאיזה שלב כבר באת לישראל, האם כבר המדינה הוקמה, או ש... זה היה לפני הקמת המדינה. בדיוק הקימו את המדינה. אוקיי, אז באותה... במאי הקימו את המדינה. ככה אשתי סיפרה. היא בדיוק הגיעה. דרך אגב, שכחתי להגיד לכם, על האונייה הזו היו הורים מבוגרים עם סרטיפיקטים. כשההורים של אשתי, שלא הכרתי, היו על האונייה הזו. מה שם האונייה? היא פניוק. אתה רואה, אני זוכר את זה. בן כמה אני? 89. איך עשית חשבון כל כמה? אתה רואה? כן. מה יש לך עם פרנקפורט? סבא שלי היה שם, הוא היה מהחיילים האמריקאים, וחשבתי שאולי באיזשהו... והוא עלה עם אוניית מדינת היהודים. חשבתי שאולי יש איזשהו... באיזה שנה? לצערי אני כבר לא זוכר, אבל... לא זוכר. כן. מאיפה הוא הגיע לפרנקפורט?
הוא לחם בנאצים, הוא היה מהמשחררים. מאיפה הסבא בכלל? מהסבא, מאזור בלרוס? צ'כסלובקיה, שהיום זה כבר... אזור אחר לגמרי. נכון, הערים הקרפטים, מהערים הקרפטים. אז מה אתה שואל, אם אני יודע מה עשו היהודים בפרנקפורט? לא, רציתי לדעת אם אתה היית בפרנקפורט באותו זמן. הייתי בא לפרנקפורט עסקים. הבנתי, בן 17. את האמת אף אחד לא ידע באיזו בלרוס בן כמה הוא, מתי הוא נולד. אם הוא נולד קרוב לשבועות, אז אמרו בשבועות היה הברית. בפסח היה שבוע בפסח לפני זה. ככה אנשים חי. היה לי סבא רבא, שאמרו שהוא בן 103 מת. איפה התמונות? יגאל. תראה להם. איפה הוא הצבא הזה? רגע, אני... אצלי, את תוכלי לעזור עליהם. פה. אני. זה אני? רגע. אני... קשה לי, אני לא רואה. אולי קלטי. זה נדמה לי אבא שלי. כן? זה את מכירה הרי. זה. אני חושבת שזה אבא שלך. אבא. הוא סבתא. זה סבתא, האימא של האימא שלי. מזה שמה? זה אח, זה אח. הנה, רגע אחד. זה אני, זה אחי הגדול, וזה בן דוד של אח של רבקה. זה אני זוכר. הנה, זה בייבי שלוש. הוא עומד בנגריה, אני כילד זוכר, הייתי בא לגנות מסמרים אצלו. יש עוד מישהו מהקהל שרוצה להתקשר? קשה לי לראות, אני מצטער. הבית שלנו פה, יש בית? כן, יש. אז זה בית מעץ. הנה, זה סבא יחזקאל. זה הסבא הזה. הביא את כל המזל הזה, לכל המשפחה, בזכותו אני פה. סבא, סבא. הוא היה מתרגז על הגויים, אז היה אומר, עם השוט. תראה מה שומעת לי. וישן נזבידיתי, כשהיינו על המסעיות בדרך לרכבת לפינסק, כל הגויים עמדו והיו מבסוטים. אז הוא אמר להם כללה ברוסית, טרץ מה שומעת לי, זה כמו יוק תבוימת יותר גדול. אתם עוד תקנו בנו, וזה באמת יצא ככה. מי עוד פה? אני. את פה? את רואה שאני כן רואה. טוב, בוא נעבור משאלות. אם לא תתקרבי אני מצטער. אני אחזור אחרי השאלה. אמרת שהעברתם מכתבים תוך כדי המלחמה, רציתי לדעת איך הם עברו, אם ידעתם דרך מי להעביר אותם, איך זה בדיוק עבד. מור שואלת על המכתבים שאמרת שהעברתם במהלך המלחמה, דרך מי העברתם, איך העברתם את המכתבים? היה דואר, היה צבא. הצבא שלך מכתבים, אז לכן התייחסו גם ל... אבל מי יודע אם זה הגיע או לא הגיע? למה לא קיבלנו תשובות? יש לך מכתבים שכן הגיעו אליך ושמרת, או שרק שלחת ואתה לא יודע איך... הגיעו מכתבים מארצות הברית אליי, פה. שם הייתי עוד ילד איתם עם ההורים, את מבינה? להורים בטח היה הכל. האמא זכרונה לברכה תמיד אהבה לשמור דברים. עוד מישהו שרוצה להציג שאלה לשמואל? אני אשמח לשאול אותך, שמואל. כן. בערב זיכרון בסלון אנחנו מנסים לעשות שני דברים. אחד זה להסתכל על העבר ולשמוע סיפורים מכל מיני זוויות ושל כל מיני אנשים.
והדבר השני זה קצת לחשוב על העתיד. ולחשוב באמת על הנכדים שלך ועל הסטודנטים שלומדים פה באוניברסיטה. ואני רוצה לשאול אותך מה המסר הכי חשוב מבחינתך אליהם. איזה מסר היית רוצה שיישאר מהסיפור שלך לדורות? הייתי מאוד רוצה, מאוד מאוד. לכן אני הערב הזה שמח שאושר כזה ושמחה כזו לא היה לי בחיים, מה שלפניי פה אני רואה שמתעניינים. למה? אם תשאלו את הבנים שלי, הם לא יודעים שום דבר. אבל קלתי במקרה בחורה, שההורים שלה עברו את השואה גם כן. היא מתעניינת, היא יודעת. יש לי עוד קלה, ילידת הארץ. היא גם כן מאוד מתעניינת, כמו שאחת ממשפחה שעברה את השואה. מה שאני מקדיש הערב, והקדשתי ליד ושם בזה, אני רוצה שידעו מה עשו לי 6 מיליון יהודים עם ידע הכי טוב בעולם, שזה עד היום ישנו. כל העולם, לפי דעתי, עומד על החיים של על השכל של היהודים. אני לא יודע איך לבטות. יהודי תמיד הסתדר, אני עברתי עולם. בכל פינה, אני הייתי בבייג'ין, בסין, פגשתי אחד סיני עם כזה זקן, הוא דבר יידיש. את יודעת, באוזבקיסטן, אתם יודעים, צחקו עלינו שאנחנו אוכלים עם מזלג. היום החיות האלו, לימדנו אותם עם קומביינים לכתוב כותנה. אתם יודעים מה 70 שנה עשה את העולם? פעם ידעו מה זה תנור? תנור היה אצל כל יהודי עשיר, היה תנור בתוך הקיר. מלבנים מסביב, עצים לא היה חסר. אז אני זוכר, דוגמה, יום שישי היו שיירות, אנשים הולכים עם סירים. כל העניים היו מכינים ביום שישי, זה היה האוכל הכי טוב, חמים. היו באים לשכנים, למי שהיה תנור, והיו שמים ביום חמישי, שישי, ומוצאים בשבת שיהיה מה לאכול. זה היה בישול. השירותים היה בחוץ. מים היו בעץ אמבטיה כזו, היו ילד קטן היה נכנס בפנים, גדול היה עומד ומתרחץ ככה. זה חיים שאתם לא יכולים להבין מה, אני גם לא יודע להסביר את זה. למה זה אי אפשר להבין. כזה חיים פרומיטיביים היה פעם. אבל מה אצל היהודים היה תמיד שכל, היה חוכמה, היו מתורבתים. הסבא שלי לא עבד בחיים שלו, הסתמך על 3 בנים מאמריקה, בנה אורווה ש... זה אורווה, אני אומר, נו, בית כנסת עם תלמוד תורה, שהגרמנים באו, איך זה לב היה להם להכניס סוסים בדבר כזה. שהיום בעדינות כזו מתייחסים לבית כנסת בכל אופן, אנשים פושעים. זה עולם אחר אנחנו חיים היום, רבותיי. לכן אמרתי שילד בגיל 12 היום יודע יותר מה שאחד בן 18. אחד בן 20, אם הוא מסתכל על בחורה, אז הוא לא היה יכול לראות אותה, למה היא הלכה עם חצאית עד הרצפה. כן. אני רוצה לתת הזדמנות אחרונה לביישן או ביישנית שרוצים לשאול שאלה, אם לא, לי יש מלא. שמואל. כן. תחשוב טוב, מה היחס שלך היום לפורענים? שיצרפו, כולל השם כזה. הם הרוצחים הכי גדולים היום. שמואל, אני רוצה לשאול אותך, התחלנו להכין את הערב הזה בערך לפני חודשיים, ואני באופן אישי, בפעם הראשונה, נחשפתי לסיפורים שקשורים לשואה מברית המועצות לשעבר. הרבה מאיתנו מכירים סיפורים מפולין ומכל מיני מדינות במזרח אירופה,
ואני מאוד מאוד הופתעתי לגלות את הנתון שמתוך 6 מיליון יהודים שנרצחו בשואה, 2.7 מיליון, שזה כמעט חצי מהמספר העצום הזה, נרצחו על אדמת ברית המועצות לשעבר, ואני חושבת שזה סיפור שכמעט ולא מסופר או מסופר פחות, ולכן גם בחרנו להביא אותך. למה אתה חושב, גם אתה סיפרת שהבנים שלך לא מכירים כל כך את הסיפור שלך? לא מתעניינים, לא רק שלי, על כל העבר מה שהיה. למה שלא יודע? לפני כמה חודשים לקחת את הבן האמצעי, הדמעות לא הפסיקו לזול. הבאת אותו למשפחה ששוכבים אפשר 600 איש, מגודר יפה עם זה. והבן של היבקה זה מאמריקה גם כן הגיע. הוא נשכב בכלל למערך, אותו גם שם בבור. הוא נשכב אי אפשר היה להרים אותו, בחור צעיר בגיל 60. זה דור אחר היום לגמרי, אבל הדור הזה שפה, כנראה שזה יהיה דור המשך. הלוואי. הלוואי? ואני שמח לראות דבר כזה. שאלה אחרונה. אני רוצה לשאול, אם אתה הבנים שלך, הבנים שלך לא רצו לדעת. אתה רצית לספר, או שהיום אתה לספר? עוד איך. ואמר, סיפרת גם? את יודעת, הריב הכי גדול שלי עם אשתי, היא לא רוצה לספר. הרבה היא לא יודעת. איפה שאני תופס איש מהשואה, אני ישר מתחיל לחקור אותו. זה מתאים לאחד שלא יודע מה זה שואה. אני ככה. תודה. בבקשה. אז רגע לפני שנעבור לחלק הבא של מעגלי שיח שכל מי שרוצה מוזמן להצטרף, אני רוצה להגיד לך, שמואל, המון המון תודה. בשמי באופן אישי ובשם כל הקהל שיושב כאן. אני חושבת שכחלק מהעבודה שלנו גם בהלל וגם בבית התפוצות, אנחנו רוצים לשמוע כמה שיותר סיפורים, כי אנחנו מאמינים שהסיפור שלך הוא גם הסיפור שלנו, ושכל הסיפורים שיושבים פה בחדר הם סיפורים עם משקל משמעותי לעם היהודי, והם מתחברים ביניהם בצורות כאלו ואחרות, גם במהלך ההיסטוריה וגם ביום הזה שאנחנו כולם יושבים פה ביחד. אז תודה רבה שבחרת לספר ולשתף כאן היום, ובאופן כללי שאתה עושה את זה גם במקומות אחרים. זאת תעודת הוקרה צנועה. אני אעזור לך גם, זה ככה שי, ממש תודה רבה. רק להערכה של תודה לכם. מילה אחת אני רוצה להוסיף, רבותיי. כולנו שיושבים פה, השואה נוגע לכל אחד מאיתנו. אם אתם לא יודעים שהיה לכם סבא רבא או משהו כזה, כולנו נגועים בדבר הזה. זה תמיד תזכרו. אז מצד אחד מגיע לכם תודה, ומצד שני יש לכם פה זיכרון טוב. אני חושב שפחות או יותר, הכמה מילים שסיפרתי, יאיר אתכם קצת. תודה. תודה לכם שבאתם. זה בשביל אשתי, נכון? שירי לב. כשאתם קמים, אני רוצה להגיד תודה גם ליגאל וגם לברד מתוכנית קונקטור. וליגאל, אני הרבה רוצה להודות, זה שניהם התמצרו לדבר הזה, רצו, צילמו, דיברו, הביאו תמונות, הכל. אז ורד ויגאל מהלל בעצם יצרו קשר עם שמואל. ורד זה המורה של הנכדה שלי, נינה. אז תודה רבה, תודה לכל הסטודנטים ששרו, מצלמים, ועכשיו הולכים להוביל את מעגלי השיח.